מדהים לראות, יש פה מרכז מסחרי חדש עם חנויות ברמה גבוהה, וכל המגדלים פה, הבנייני דירות, לאט לאט משנות פה את האזור. ראינו את מתחם יוניון הייטס, פה בונזאי זה בבי ומג'נטה. אנחנו רואים פה עכשיו את כל המתחמים באזור, יוניון הייטס שממש קרוב אליו, ועכשיו אנחנו עושים להנדריקס. בואו נתקדם, הולכים לראות עכשיו את מתחם דירות הנדריקס. יש פה סוג כמו פלט איירון, נראה לי צריך לנסוע לפה, כמו איזה רכבת חשמלית כזאת. נראה פה קצת ברים, מסעדות וכולי, שהרחוב פה מתחיל להיות ככה מדליק. אז פה אנחנו לוקחים ימינה, חבר'ה צעירים שמתחילים לבוא ולגור פה. טסלות. זהו, זה נראה לי הנדריקס. תראו איזה מתחם חדש, ומולו בית הרוס שמחכה לפליפ. בואו נעצור פה רגע, נלך לראות את הנדריקס. פוינט פארקינג. הולכים לראות עכשיו את מתחם הנדריקס, שנמצא גם כן כשתי דקות מהמגרש שאנחנו בונים עליו. אז פה אפשר לראות פרויקט שכבר הסתיים. וממול נכס שממתין לשיפוץ. הנה, הנדריקס. בואו נראה. יש פה מישהו? בניין יחסית מעוצב, מעניין. יש פה עוד בניין שנבנה לאחרונה.
homes sold in 2021. 250. 250 בתים מכרו. אוקיי, מעניין. יש שם עוד מתחם. יכולים לראות. יכולים לראות שכל האזור פה מתחילים לצוץ מתחמים אחד אחרי השני. הולך לראות אותו. ממש מזכיר את ברוקלין. מצד אחד אזורי עוני של אוכלוסייה חלשה, ומצד שני מתחמים יפים שצצים אחד אחרי השני. זה תהליך שלוקח קצת זמן, ג'נטריפיקציה. המטרה באמת שהמתחם שלנו עם העיצוב של קרים רשיד יקפיץ שם את כל האזור, ישנה שם את האזור. זה הולך להיות משהו, פרויקט באמת מאוד ייחודי ומעניין. והנה אפשר לראות פה דוגמה, הבניין הזה לדוגמה, בניין מיוחד, שברגע שמתחילים לצוץ מספר גדול של בניינים כאלה, אז האזור מתחיל להשתנות, האוכלוסייה מתחילה להשתנות. יכולים גם לראות את האנשים שנכנסים ויוצאים מהבניינים האלה, כבר אוכלוסייה מסוג אחר. נראה אם אפשר להיכנס אליו. אפשר לראות פה שיש כל מיני מסעדות קטנות, בתי קפה, שכבר צצים מתחת לבניינים האלה. הנה הטראם הזה. וגם נקודה מאוד חשובה מבחינת גם יש את הרכבות האלה. יש פה תחנת רכבת מרכזית שמגיעה לכל רחבי ארצות הברית. היא כמה דקות מפה. זאת אומרת, אם רוצים להגיע סתם, הילד רוצה להגיע למרילנד או לא משנה לאיפה, מגיעים לתחנת רכבת הזאת, מגיעה לניו יורק, מגיעה ממש לכל רחבי ארצות הברית. בוא נראה את המתחם הזה. ריטל פור ליס. אפשר לראות פה שהאזור משתנה, מסעדות, קבב, בוא נראה. פה איזה מערכת מתוחכמת, לוחצים, דליברי, וירטואל קי, דירקטורי. יש פה מישהו? אי אפשר להיכנס. רציתי שניכנס, נעשה קצת ציור בפנים, אבל אין אפשרות להיכנס, כנראה זה להגן על האוכלוסייה שבתוך הבניין. נראה מה אפשר לראות. פה זה נראה לי לשיפוץ. בקיצור, זה האזורים שסביב שסביב השני בניינים שנבנים. אפשר לראות שהם באמת מתפתחים לאט לאט. בואו נראה עוד כמה חנויות שיש פה באזור. מה זה? ג'וס בר. קרוספיט. קרוספיט. פה נראה שבונים איזה משהו. יש פה פרמיטים לבנייה. נראה ככה. עוד איזה מסעדה נחמדה. צ'ואן. תאי, סושי. ביר גרדן. אז ככה בדיוק מתחיל תהליך של ג'נטריפיקציה באזורים יותר חלשים. כל מיני מסעדות מדליקות, רוק אנד רול הוטל.
סוספסו. אפשר לראות שהסגנון של האנשים שכבר יושבים בבתי קפה האלה כבר שונה לגמרי מהסגנון של האנשים שמסתובבים פה ברחובות, והם כנראה גם הסוחרים במתחמים החדשים האלה יותר. עוד פעם, מאוד מזכיר את ברוקלין, גם שם יש מתחמים חדשים כאלה באזורים יותר חלשים, והסוחרים שם הם ברמה יותר גבוהה. נראה מה עוד יש פה, אטלס וט, צ'יקן סאב, We are open. נראה טוב. H Street Art and Framing. עוד פעם, כאמור, אנחנו ב-H Street, שזה הרחוב המרכזי שמגיע ממש עד לקפיטול, והרחוב הזה הולך ומתפתח. זה רחוב מאוד מאוד ארוך, אבל לאט לאט יותר ויותר חלקים ממנו מתפתחים. יש אזורים שכבר ממש יקרים, יש אזורים שעדיין יש שם הזדמנויות. יש פה מקסיקן גריל, הנה עוד בניין שצץ פה חדש, רנט, ריטל פור ליס. יש פה בניינים שהבעלים לא מוכן להכניס כל ליס, אלא רק ב רמת ליס מסוימת מינימלית גבוהה, וזה טוב למתחם שלנו, שעד שהמתחם יהיה מוכן והליסים שם ייכנסו בליס גבוה גם למסחרי וגם לדירות, זה יעלה למעשה את הערך של הנכס שלנו. כי עוד פעם, המטרה שלנו בנכס בסופו של דבר להכניס דיירים ולמכור את הבניינים. under contract. פה משפצים. Black Lives Matter. הנה שוב חזרנו פה להנדריקס. ראינו פה את הנדריקס ובניין נוסף שקרוב למתחם, לצערי אפשר להיכנס בפנים, אבל אנחנו, הולך להיות לנו סיור ביוניון, שזה עוד בניין שממש קרוב, נלך לראות ככה דירה לדוגמה. יאללה חברים.